있다며? 왜 아, 그 나다 무슨 כל אם אתה לוקח סכין ואתה חותך מעבר מין כזה מה היה שרמוטה מאיפה באת בגרמניה? אה? אתה שומע? איפה באת בגרמניה? בגרמניה? אני יליד הארץ, אני בן לניצולי שואה אוי ואבוי, לא נכון לא נכון לא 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 סכין, לא סכין לא סכין לא סכין לא סכין משטרה! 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 משטרה!